שלום חברים, היום אנחנו נלמד משהו שמתאים יותר לכיתות ח' ברמות הגבוהות, שמתחילים עם חוקי חזקות, וכמובן לכיתות ט' שכבר עוסקים בחוקי חזקות כבר מתחילת השנה. מתחילים. אז אם מסתכלים כאן, ממבט ראשון הכל נראה מאוד דומה. מצד שמאל יש לנו מינוס x בריבוע, באמצע מינוס x בתוך סוגריים בריבוע, ולבסוף בצד ימין מינוס של בסוגריים מינוס x, וכל זה בריבוע. אז מה ההבדלים? לפני שנעמוד על ההבדלים, בואו נראה מהו עיקרון החזקה. אז עיקרון החזקה הוא מאוד מאוד פשוט. החזקה אוהבת את מי שקרוב אליה, אבל מצד שמאל. מה הכוונה? בואו נראה בדוגמאות שכבר הראיתי. נפתור כעת לפי עיקרון החזקה. נתחיל מצד שמאל. מינוס x בחזקת 2. אנחנו מסתכלים כרגע רק על החזקה. החזקה אוהבת את מי שקרוב אליה משמאל. מי קרוב אליה? במקרה הזה הנעלם x, ולכן רק עליו היא משפיעה. כלומר, ה-x בריבוע אמור להיראות ככה לאחר ההשפעה של החזקה, והמינוס מתווסף לבסוף, כך שלבסוף המינוס x בריבוע ייראה אותו דבר. אם אנחנו נציב במקום ה-x ערך כלשהו, לדוגמה במקום ה-x נציב 2, מה קורה? אז החזקה משפיעה קודם כל על ה-2, שהוא הכי קרוב אליה משמאל, כלומר היא יוצרת 4, ואז המינוס מצטרף והתוצאה הסופית תהיה מינוס 4. בואו נראה בדוגמאות הבאות. דוגמה מספר 2, מינוס x בסוגריים בחזקת 2. כפי שאנחנו רואים, החזקה אוהבת את מי שקרוב אליה משמאל, במקרה הזה מדובר בסוגריים, ולכן במצב כזה כל מי שבתוך הסוגריים נהנה מהחזקה. במקרה הזה המינוס x בחזקת 2, בואו נראה מה קורה כשמציבים את הערך 2 כמו מקודם. אוקיי, מציבים x שווה ל-2. אז במקרה הזה מינוס 2 בחזקת 2, בגלל שהחזקה אוהבת מי שקרוב אליה משמאל את הסוגריים, אז מינוס 2 בחזקת 2 יהיה 4. כי מינוס 2 כפול מינוס 2, התוצאה היא 4. ונעבור לדוגמה האחרונה, מינוס של מינוס x בסוגריים, וכל זה בחזקת 2. אז כמובן שהחזקה, כמו שאמרנו, אוהבת מי שקרוב משמאל, ופה מדובר בסוגריים. אז רק מי שבתוך הסוגריים מושפע. בואו נראה את זה באמצעות הצבה, במקום ה-x נציב הפעם 3. אז מינוס של מינוס 3 בחזקת 2, כמובן שהחזקה משפיעה על כל מה שבתוך הסוגריים, מינוס 3 בחזקת 2 זה 9, והמינוס הזה נשאר כמו שהיה, כי החזקה לא אוהבת אותו, הוא רחוק ממנה. התוצאה במקרה הזה היא מינוס 9. בואו נסתכל על עיקרון החזקה בדוגמאות קצת יותר מורכבות. מצד שמאל xy 2z בחזקת 3, אז מה עושים? כמובן אותו הדבר. החזקה במקרה הזה 3 אוהבת מי שקרוב משמאל, שזה הסוגריים. ולכן כל מי שבתוך הסוגריים, הכוונה כל איבר, ייהנה מחזקת 3. אם נפתח את הסוגריים לאחר הפעלת החזקה, אנחנו נקבל x בשלישית כפול y בשלישית כפול 2 בשלישית כפול z בשלישית. זהו עיקרון החזקה. בצד ימין 6x לחלק ל-2y במקרה של שבר, עדיין אותו עיקרון פועל.
חזקת השתיים משפיעה על הסוגריים, כי הם הכי קרובים אליה מצד שמאל, ולכן כל מי שבתוך הסוגריים נהנה, גם המונה וגם המחנה. ולכן הפתיחה של הסוגריים תהיה 6 בריבוע x בריבוע לחלק 2 בריבוע y בריבוע. אז מה שלמדנו היום זה את עיקרון החזקה. אל תשכחו שהחזקה תמיד אוהבת את מי שקרוב אליה, משמאל. אז שיהיה לכם אחלה יום, ואל תשכחו להירשם כמנוי.